וואו! רגע, זה טוב! Let me hit you! שלום לכם, כאן איה מגיימרס פאק ואני פה בשביל לעשות איה versus the machine בהורייזן פורבידן ווסט. בוא נראה כמה טוב הלך לי! אוללה. זה די מרשים, זה די מרשים. שיהיה ברור, אני לא טובה. יש לי שתי דקות וחצי. אוקיי, פיין. אוקיי, זה עבד יופי. נקסט! גאד דמת. אוקיי, אוקיי, מה אני אקבל? נאטינג? אוקיי, אוקיי. אופס, יש לי עוד אחד? כן, בוודאי שיש לי עוד אחד. אוקיי, אוקיי. אוקיי. שלום. לא, הוא הלך לי. אוקיי. מצוין. נקסט. אאו. אוקיי. אוקיי. I need to shut you up. אוף, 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 אוף. אוקיי. אוף. יופי. אוקיי. אחלה. קבל פיצוץ ודקירה. אוקיי, יש לי עוד מישהו לרום? כי נשאר לי עוד קצת זמן והזמן עוד רץ. Oh, yes, I am missing someone. Hello. Oops. Olé. קבל. Hey, אני לא כזאת גבורה. Woohoo! I have an arena medal. Challenge accepted. Ooh! התחלה די גרועה מצידי. Ah, come on! לא, אני רוצה אבל להשתמש במלכודות. אוי! בסדר. אוקיי. אוף, שט. למה יש פה עוד? יופי, זה אחד. שתיים. אני צריכה להבריא את עצמי קצת, כי זה מצב שלי לא טוב. שלוש. אף! אה, קמאן! אוקיי, פיין, אתה רוצה מכות? תקבל. זה לא עזר לי במיוחד, אבל זה היה חמוד מצידי לנסות. אוקיי! אוף! אה, לא, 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 לא. אוקיי, קצת נמאס לי ממך, אתה מאוד מעצבן אותי. מאוד מאוד מעצבן אותי. או, קאמון! או, קאמון. אה! בסדר. I am terrible at this, but I am determined to win. אוקיי. אאו. מעולה. מעולה. אוף. יש פה עוד
אחד. אומייגאד, מה זה? אאו. אוקיי, מעולה. לא נשאר לי עוד הרבה זמן, ואני אובייסלי לא במקום במצב טוב. או, לא, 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 לא. אוקיי, פיין. אופס. קאמן. אוקיי. אוף. דאם. אחד הקשוחים. אני לא אוהבת אותם. אאו. רגע, זה טוב. Let me hit you. No, don't move. Oh, come on. אם אני פוגעת לו בכחול הזה, אז הוא מת. זהו, אבל הוא... Yes! אוקיי, זה לא עזר לי. Yes! No! No, איפה הוא? אוקיי. פייר, אני מאוד אוהבת קומבט מקרוב. למרות שזה לא עוזר לי עכשיו.